שלום, שמי דוקטור אלי ספיר. אני מנהל מכון רדיותרפיה בבית החולים הציבורי אסותא אשדוד. הקרנות חיוניות לרוב סוגי הסרטן. הקרנה יכולה לצמצם גידול כדי להקל את הסרתו לפני ניתוח, כטיפול משלים אחרי ניתוח, או כטיפול מחליף לחלוטין את הניתוח. כדי להעניק למטופל את ההקרנה התפורה בדיוק עבורו, אנחנו מבצעים לפני הקרנה סימולציה. ולא מעט מהחולים, למשל בחולות סרטן שד שמאל, סרטן ריאות, אנחנו נעזרים ב-CT סימולציה בעל 4 ממדים, המחשב גם תזוזת הגוף בעקבות הנשימות. וזאת כדי לדייק את ההקרנה באיכות באיברים כמו לב, ריאות וכבד. צוות רופאים ופיזיקאים בונה תוכנית שתרכז את מירב עוצמת הקרינה לאזור המתאים במינימום פגיעה לאזורים הסמוכים. הציוד הוא המתקדם בעולם. שני מאיצי קרינה הפועלים בשיטת VMAT ו-IMRT המאפשרים דיוק מרבי. אנו גם מטפלים בשיטות רדיו-כירורגיה ו-SBRT בטיפולים חוץ-מוחיים ועמוד השדרה. במכון הרדיותרפיה של בית החולים הציבורי אסותא אשדוד תפגשו חוץ ממני רופאים וצוות רפואי מהשורה הראשונה. פרופסור אליהו גז, בעל שם עולמי בטיפולי מערכות שתן, פרופסור בן קורן, מומחה עולמי להקרנות מוח ושד, דוקטור עומר גל, מומחה קרינה לגידולי מערכת עצבית ולגידולי שד, צוות פיזיקאים בראשות אפרת שקל, צוות אנשי רנטגן בראשות הילה רוזנפלד, צוות אחיות שאותן מובילה נטלי גרקוב, וגם פסיכולוגים, תזונאים, עובדים סוציאליים וצוות מזכירות בראשות ענת הלדנברג, שישמח לפתור כל בעיה בירוקרטית ולענות על כל שאלה. כשצריך להגיע מספר רב של פעמים לצורך הטיפול, כדאי שתדעו שבית חולים הציבורי אסותא אשדוד קרוב לביתכם. כשתגיעו לכאן, תבינו. המראה החדש, הנוחות, היחס האישי, הדאגה לפרטיות, אסתטיקה, מענה טיפולי כולל, וחשוב לזכור, אסותא אשדוד הוא בית חולים ציבורי הפתוח לכולם. אני וחבריי בצוות הרפואי מבטיחים לתת טיפול מקצועי, יחס אישי ותורים זמינים. רפואה שלמה, להתראות.